יחד אנחנו אור גדול, כתבה ריקי זקן. יחד נתחבר יד ביד, חברה וחבר. יחד אנחנו אור גדול, יחד אף אחד עלינו לא יכול. יחד נשיר כל ראשון, כל שני. יחד אף אחד איננו משני. יחד נתחבר יד ביד, חברה וחבר. יחד נשיר, יחד נעיר. יחד אנחנו אור גדול, יחד אף אחד עלינו לא יכול. יחד החושך לא מפחיד, לא מסתיר. יחד זה לזו נעיר. יד ביד נתחבר, יד ביד, חברה וחבר. יחד אנחנו אור גדול, יחד אף אחד עלינו לא יכול. פרחים שמחים, כתבה ריקי זקן. כשהפרחים שמחים, גם אני שמח. ואם חלפתי ליד פרח עצוב, אנסה שהעצב ילך ולא ישוב. ואם החלוף ליד פרח בודד, אנסה להיות חבר מעודד. ואם אפגוש בדרך פרח מבולבל אשר איבד את דרכו, אבקש שיסכים שאלך יחד איתו. נוכל להיות החברים הכי טובים, בדרך נחליט. חבר לי, כתבה ריקי זקן. חבר לי ומרגליות לו בפיו, חבר לי חכם, חבר לי חביב. כשאתה חבר שלי תמיד יש מי שמעודד אותי, קורא לי לקום, קורא לי לנצח, מזכיר שאני יכול כאשר אני שוכח. בחברי הטוב אני בוטח. יש לנו תיבת סודות אשר אנו ממלאים, נועלים ולאף אחד לא מגלים. לפעמים יחד בשקט את התיבה פותחים, פותחים את הסודות ומיד נועלי. לאף אחד לא מגלים. כשאת חבר שלי תמיד יש מאחוריי מי ששומר עליי.
חבר לי נחמד. אני לא, והוא לי. לעד. בשניים נחמד יותר, כתבה ריקי זקן. מוקדם בבוקר, רק ציפור אחת יצאה לשיר. לה לא מפריע אם הבוקר קריר. לא משנה לה שמוקדם בבוקר וחברותיה עודן עמות בין העצים. היא התעוררה והיא רוצה לעוף מכאן, לדלג על ענני קצפת לבנים. ואולי תמצא שם עוד ציפור אחת כמותה, שהקיצה לה מוקדם, ככה מן הסתם. לא הפריע לה אם קר או חם. ציפור אחת שלא היה לה אכפת, שמוקדם בבוקר יצאה לשיר לכל עובר. לא משנה לה שחברותיה בחלום אחר את העננים היא יצאה לבקר. בשניים זה תמיד נחמד יותר. יום נהדר, כתבה ריקי זקן. תשמח חבר, כי בסוף הכל עובר. קרן שמש בוקעת אל השחר. אל תחשוב שמאוחר, אל תאמר מחר. כי היום הוא יום נהדר. מה שקרה אתמול שייך לעבר. כן, הוא נגמר. תסלח חבר, כי בסוף הכל עובר. חוזר עליך, בידיך, צוחק איתך, ולא עליך. קרן שמש זורחת, לחושך סולחת. משכיחה יום אחר. תשמח חבר, כי בסוף הכל עובר. ותזכיר לכולם שהיום הוא יום מושלם. אתה מותק, כתבה ריקי זקן. אם נתרחק, המרחק בינינו יגדל וינתק.
יישאר קרוב, כדי שנוכל להתחבק. מקרוב אתה מרתק. מקרוב אתה מותק. קרוב קרוב, זה נחמד וטוב. יישאר קרוב, כדי שנוכל להתחבק. מקרוב אתה מרתק. מקרוב אתה מותק.